בואו נראה עכשיו איך אנחנו יוצרים storage. storage זה מקוטלג שוב בקטגוריות שלנו בצד כמשפחה של storage. אנחנו ניגש אליו. תמיד אנחנו יורדים למטה לבר האפור הזה ובצד יש לנו ליצור חדש new. מתוך התפריט שנפתח לנו אנחנו נבחר storage ו-quick create. אני אתן שם לסטורג' שלנו. עכשיו אנחנו יכולים לבוא ולהגיד באיזה מקום אנחנו רוצים להושיב אותו, באיזה affinity group, location או affinity group מתייחס למיקום שבו אנחנו רוצים להושיב את הסטורג' שלנו. אני אבחר להושיב אותו ב-North Europe. ובקטגוריה התחתונה אנחנו יכולים להגיד באיזה רמת שרידות אנחנו רוצים שהסטורג' שלנו יהיה. יש ארבע רמות: local, geo, read access ו-zero redundant. צריך לזכור שגם ב-zero redundant יש תמיד איזושהי שרידות מסוימת של הכפלת המידע על פני מינימום שלושה דיסקים. אני אבחר כרגע local redundant. זהו, למעשה עכשיו הסטורג' שלנו מוקם, הוא מייצר קונטיינר, הוא לא בוחר לנו גודל, אין לנו כאן בחירה של גדלים עדיין, אנחנו רק יוצרים את הלון הראשי שלנו, את הגודל הראשי של את המכונה עצמה של הסטורג'ים. בשלבים היותר מתקדמים אנחנו נקים תחת הסטורג' הזה את הפרטישנים שלנו ואת הגדלים שאנחנו צריכים ונשייך אותם למכונות הווירטואליות.